היי, מה עם אול? מה נשמע? בסדר, מה, אתה כבר לא יכול לבוא להגיד שלום? תכיר את רונן, הבוס שלי. או, נעים מאוד. נעים מאוד, רונן. מה עם אול? מה, אני מקווה שיגיעו עוד אנשים, תראה, דרך לגמרי. אתה אמור להגיע. עוד שעה. מה זה, מה, יש פה איזה מסיבת יום הולדת או משהו? לא, זה לידה מחדש. זה לכבוד רפי. מי זה רפי? מי זה רפי? מאיפה נחתת עלינו? פתח תקווה. פתח תקווה. מי זה הרפי הזה? מה הסיפור שלו? סיפור על רפי זה סיפור מיוחד. מה מיוחד בו? או, זה סיפור אהבה. ולא תגיד אגדה, זה סיפור אמיתי. אני רפי. פרח. מתאים לך. השם שלך מתאים לך. עונה רפי, תביא את הכדור. כך, אל תשכח. מחר אחרי בית ספר, אני אחכה לך אצל מימון. ונעבוד על הדאבל פסטה. אז מה, אתה ממש מאמן? אה? כן, ממש. באיזה ליגה אתם? גימל. ליגה גימל. אז מה, את אוהבת כדורגל, אה? כן. אצלי בבית לא מפספסים אף משחק. מה? היי, אולי תזמין אותי למשחק. אולי. אולי אני אזמין אותך לסרט? אולי. שלום. שלום. וככה השאירה אותו עומד ברחוב, אבל הלב שלו כבר רץ אחריה. צריך שתכין לי זר. אה, רפי. מימון, אתה חייב לשמוע, הכרתי מישהי. קוראים לה פרח. איזה פרח? משכונת בן ציון? כן, אתה מכיר אותה? מכיר, מכיר. עזוב אותך, רפי, זאת לא בשבילך. מה אתה מדבר? רפי, אלה 10 אחים שהבטיחו לאבא שלהם לפני שהוא מת, שהם ישמרו על אחותם הקטנה. ועם האחים שלה אתה לא רוצה להתעסק. אתה בטח מתבלבל עם מישהי אחרת. שחרר אותה. שמע לי, אני יודע מה אני אומר לך. טוב, אני רוצה זר, תביא לי את הזר. בסדר, אני עושה לך זר. לא, אני רוצה לשלם לך עכשיו. רפי, זה לא יפה. היי. תודה רבה לך. מה קורה, רפי? שלום. אני באתי לפרח. מי אתה באת? לפרח. גרה כאן, לא? מי יש לי הכבוד? רפי, נעים מאוד. מי זה? רפי. בא לפרח. נעים מאוד. והפרחים? זה גם בשבילה. קלאסי. אתה בטח רוצה להיכנס. עכשיו אולי נבדוק אם מכירה אותך בכלל, שלא יהיה טעויות. פרח! מכירה את הבחור? אני חושב, כדאי שתלך עכשיו, לפני שנשנה לך את הצורה ככה שאף אחד לא יוכל לזהות אותך.
סליחה? כן. אני מחפשת מישהו. גברת, כאן זה פרחים, לא מודיעים. הוא קנה את הפרחים האלה, אולי אתה מכיר אותו. הוא גבוה, יש לו טלטלים כאלה שחורים? כן, אני חושב שאני מכיר, כן. יש לו עיניים, שפתיים, גם אוזניים. אנשים כאלה לא שוכחים. למה אתה רע? מה עשיתי לך? לא עשית לי כלום. אבל אני רוצה שתעזבי את רפי בשבע. הוא לא צריך אותך. בטח לא את המשפחה שלך, אז תעזבי אותו. אם תראה אותו, תגיד לו שמחפשת אותו. בשביל מה? כי אני צריכה לדבר איתו. הסבירה, התנצלה, בסוף השלימו. איך לא? סיפור אהבה. את עולה כמו שמש, היושבת מעליי, ורושמת בקרניה את יומי. את קרובה כמו גשם, על ראשי ועל פניי, והמים שרפית את העמי. את ואני, אהה, את ואני, כן, אהה, כמו ברק ורעם עד קצרי הים. את ואני, את ואני, כן, זה נשמע חזק יותר. וככה היה יושב שם מתחת לבלקון כל יום. מהבוקר עד הלילה. ברחל צחקי איתי משחקים. הבאנו לך בן אדם זהב, ואת ככה עושה לנו בושות. אם אתם חושבים שאני אתחתן עם איזה טמבל רק בגלל שאתם החלטתם, אתם טועים. איזה טמבל. הוא משפחה טובה. יש לו מפעל לנקניקים. העתיד שלך יהיה מסודר. ואם אני לא רוצה עתיד כזה? תסתכלי על עצמך, את כבר אישה. במקום לבזבז את הזמן שלך, את היופי שלך, עם איזה אפס שמצאת בשוק, שיזרוק אותך מיד אחרי שהיא... אחרי שמה? מי זה האפס הזה? זה החתול זבל שהיה כאן, מה? מה פתאום? אין לי אף אחד. פרח, אל תשקרי, ראו אתכם בשוק. אני מציע לך לגמור את זה יפה. או? שאנחנו נגמור את זה בשבילך. אתה מציע לי? אז אם זאת הצעה, אני אשקול אותה. מה זה? מתחצפת. אז הנה עוד הצעה. אני מציע לך להתלבש מחר יפה יפה, כי הסלמי שלך מגיע מחר לארוחת שבת, אה? ובסוף הקיץ, בעזרת השם, נעשה לכם חתונה יפה ושמחה. תעוף לי מהחדר. מוציאי הקשת עוד נקשור ענן בחוט ונאמר ראש. רפי, מה אתה עושה פה? שמעתי את הצעקות, הכל בסדר? כן, כן, אתה חייב ללכת, אם הם יתפסו אותך. שיתפסו, מה הם יעשו לי? רפי, זה לא מצחיק. אני נראה לך צוחק, אני לא זז מפה. יכולים לעשות לי מה שהם רוצים. לא אכפת לי. אכפת לי רק ממך. זה נשמע חזק יותר מן העולם. ואומרים לך לא להתעסק עם האחות שלנו, אז אנחנו נבשל לך אותם חמינדוס, שתבין. תעזבו אותו, מה אתם עושים לו? אני תכף מטפל בך.
אתן לך שכל את. מה אחר הזה היה אצלך במיטה? תעזבו אותו, החבר שלי. בג מוגנב אצל אחותינו. ויש את הכבוד שלך ושל כל המשפחה. אבל אני אוהבת אותו. אוהבת אותו? למה מי הוא בכלל? קוראים לו רפי. כמה זמן יחד. טוב אליי, זה אכפת לו ממני, אפילו אם הם הרבה כסף למשפחה שלו, אני פעם נקניקים והוא בסך הכל מאמן כדורגל. אני אוהבת אותו, והוא אוהב אותי ואנחנו רוצים להיות יחד, וזה מה שחשוב. אתה מאמן כדורגל אתה? כן. תגיד לי, מה אתה חושב ביתר צריכה לעשות עם ההתקפה שלהם? תגיד לי, מה אתה מדבר איתו על ביתר עכשיו? תוריד אותו למטה. אתה אוהב אותה? כן, מאוד. כי אתה יודע, אנחנו לא מסכימים ככה סתם לי לבדוק. לבדוק? לפני החתונה. אנחנו רוצים לראות מה מביא החתן. חתונה. ורק שתדע שיש לנו הרבה הרבה כבוד לכדורגל, באמת. אבא שלי, זכרונו לברכה, גם רצה קבוצת כדורגל. אבל אז פרח נולדה. כן. אז רק נראה את הקבוצה שלך? לראות את הקבוצה. במשחק. אי אפשר. למה? עוד לא התחילה הליגה. נכון, אין משחקים. אז נארגן משחק. נארגן משחק. רעיון טוב. נארגן משחק. הקבוצה שלך היה נגדנו. קבענו היום ב-4. היום אי אפשר, היום עם שישי. אל תדאג. אנחנו נגמור לפני כניסת שבת. אל תאחר. אז מה, כמה נגמר בסוף? אז הבן אדם חולה על כדורגל, זה עושה אותו מאמן. הוא לא היה מאמן. אז למה הוא אמר שהוא מאמן? למה? כי לפעמים הבן אדם אומר דברים. במיוחד לבחורה יפה כמו פרה. עכשיו מה? הבן אדם תקוע. מה יעשה? נו, אז מה הוא עשה באמת? דבר ראשון הוא בא אליי. אני צריך לצחק איתי. חכה רגע, אני אביא את הברבי שלי. מה קורה לך? אני לא צוחק איתך. נו, אבל אתה רואה שאני עובד, רפי. מימון, זה עניין של חיים ומוות. הוא מתחיל לספר לי על כל מה שקרה לו עם האחים שלה והכדורגל, ואני שואל אותו. מה אתה מתכוון לעשות עכשיו? אני לא יודע. תברח. אני לא פוגע. רפי, תברח, הם יאכלו אותך. אני לא עוזב את פרח. מה אתה אומר? ואתה חושב שהיא בטח תרצה אותך שהיא תדע שאתה לא מאמן? ששיקרת לה, רפי. שמע לי, שחרר אותה, די. עזוב. מה אתה עושה כאן? האחים שלך. זה בסדר, אנחנו מאורסים. אתה לא מתכונן? למה? למשחק! כן, אני רק צריך לדבר איתך על מה שאני אומר. אני לא מבינה, מה זה אומר? כמו שזה נשמע, אני לא בטוח שאני אצליח להביא את כל הקבוצה. אבל למה? למה? כי יש משהו שרציתי לדבר איתך, להביא שזה בעיה קטנה, ש... אני לא... אוהב אותי. בטח שאני אוהב, פשוט... העניין הוא ש... האמת היא שאני לא... רוצה להתחתן איתך. רוצה, בטח שרוצה, פשוט... אני רציתי להגיד לך ש... מה קרה, מתוקה? למה את בוכה? אני פוחדת. חשבתי שהכל בסדר, ועכשיו הכל לא בסדר, ואתה לא אוהב אותי, ואתה לא רוצה... אני כן אוהב, ואני כן רוצה להתחתן, באמת, והכל יהיה בסדר. את חייבת לסמוך עליי, הכל יהיה בסדר. אני אדאג להכל. לעזור לי? כך, זה בדיוק. נו, למה לא נוסעים? נוסעים.
הוא נוסע? וואלה, לא יודע, לא יוצא מסביב. תגיד, אתה לא נוסע דרך העיר? הלו, מה קורה? נאקס, עליה? הלו, הלו, לא! קרה לך. ברגע זה, אתם חטופים. אחד שינסה לעצור אותי, אני נשבע לכם, אני זורק המונית לתעלה. מה נראה לי שהוא אמר? אנחנו חטופים. תגיד, על איזה רקע זה? מה? החטיפה, על איזה רקע? זה חבלני או שזה לצורכי מיקוח? עשו מה שאני אומר לכם, ואף אחד לא ייפגע. שאול! שאול! זה אני. רפי? מה אתה עושה? אני נכנע. אתה יודע שאתה תשב על זה. שאול, מה אני עושה עכשיו? אני לא יודע. אולי זה מלמעלה שאנחנו לא צריכים להיות ביחד. אולי אנחנו לא צריכים להיות ביחד בכלל. לא, הוא לא אצלי. קיבלתי. סע. מה? סע, שיטרי בדרך לכאן, סע. אבל הנושאים שיטרי... ופרח. מה אני אגיד לפרח? תגיד לה את האמת, תגיד לה. תגיד לה שאתה אוהב אותה. סיפרת לי. לא יצא. שאול, אנחנו חצי שנה, יום-יום, 10 שעות בניידת, ולא יצא לך? מה אתה מזיין את השכל? בגלל זה שתקת כששיטרית ביטל לך את הקידום. ואני עוד התכוונתי לריב איתו בשבילך. אני לא רציתי את הקידום הזה. אתה רצית אותו. בשבילך רציתי אותו. כל הזמן שאלתי למה לא מקדמים אותך. תאמין לי, עוד יצאת מזה בזול. לא צריכים בכלל להעיף אותך מהמשטרה. תרגע, מה יש לך? זה מסיבה. אני צריך לעצור רגע במגרש. זה לא ייקח הרבה זמן. איזה מגרש? כדורגל. מה פתאום כדורגל? לא משהו רציני, משחק כדורגל קצר, 20 דקות, מי ישחק כדורגל? אנחנו נשחק כדורגל. אנחנו נהיה קבוצה, אנחנו 11 איש. אני כבר קלטתי אתכם, אתם השניים, אתם הבלמים שלנו. אתם חוסמים את הרחבה, אה? ואתה החלוץ, אתה מבקיע שערים. אבל אל תשאר למעלה, אני צריך אותך שתרד לעזור בהגנה. בסדר? הכי חשוב שכולנו ניתן את המקסימום. היו מעיפים אותי מהמשטרה אם הם היו יודעים שאני עזרתי לרפי. לא מבינים. שאול, תראה, אני מצטער, אני לא... לא, לא, זה בסדר. לא, לא, זה לא בסדר, אני... בסדר. ככה התפרצתי, וזה... לא, לא ממש התכוונתי. ספרו לי, מה העניינים, איך בחוץ? אפשר הולך במשטרה. מצוין. אני רוצה להרים פה סיט. חיים. חיים. חבר'ה, תכירו, זהו רונן הבוס שלי. היי מאוד. תגיד, רפי, אני רציתי לשאול אותך שאלה. כל הסיפור הזה עם המונית שחטפת, והאנשים, והמגרש... תגיד לי, מה היה פתח תקווה? מה? אני רוצה לדעת מה היה בסוף. בסוף? בסוף הרב של הכלא חיתן אותנו. שמש בא בימים, יש חלום אחד שלא חולמים, יש מקום אליו גם לא הולכים לבד אחד אחד. יש רוחות על פני הים ובהרים, עוד רבה Yes,
השמש העולה כל כך.